הפרופיילינג הוא בעצם תיוג אתני, שהוא מתייג אותך באופן לא כי עשית משהו, לא כי עשית איזושהי תנועה מחשידה, לא כי אתה נמצא במקום שבו יש איזה אירוע פלילי כלשהו, אלא בעצם היותך אתה, אז מזהים אותך כאיזשהו איום על הסביבה. שוטר לדוגמה שיש לו סמכויות, פועל כלפי בן אדם מסוים על פי השיוך הקבוצתי שלו, כאן אנחנו מדברים על פרופיילינג גזעי. זאת בעצם התופעה שהיא פסולה. היא פסולה מבחינת החוק, היא פסולה מבחינת זכויות היסוד. כשאני הולך פה ברחוב, ואז אני רואה שני פלסטינים עוצרים אותם ברחוב, ואני אומר, למה עצרו אותם? זו השאלה שלי בראש, למה שיעצרו אותם? המשטרה כיום, לטעמי, לא מכירה בעובדה שהשוטרים נוקטים בפרופיילינג גזעי. בשבועות האחרונים תיעדתי עשרות מקרים בהם המשטרה נתפלה על אנשים במרחב הציבורי. ברוב המקרים, האנשים שעוקבו היו אנשים לא לבנים. הוכחתי את המסיכה שלי. בפרק הזה הבחן את התופעה פרופיילינג גזעני. כיצד המשטרה מתאמרת באופן מגמתי ואף אלים באוכלוסיות מסוימות בחברה הישראלית. כמה דוח? 200 שקל. 200 שקל. ואתה רואה אנשים אחרים פה בלי מסכות? כן, הרבה. יש הרבה בלי מסכות. האנשים שעצרו אותה פה, רק הרבה. למה זה נראה לך? המקומות האלה, הפארקים, מספיק עכשיו, אתה יודע, ערב חשיכה, יושבים פה חבר'ה, יושבים החברים, מספיק שהם ישבו כאן, כדי ששוטרים יבואו, יתאמרו בהם כל מיני פקחים למיניהם, מה אתם עושים כאן, למה אתם נמצאים כאן. ואני אתן לכם דוגמה, מקרה שאנחנו מטפלים בו כרגע, בחור בן 17 הוא היום, יוצא אתיופיה, ההורים שלו, הוא נולד בארץ, גר בחולון, כבר 3 פעמים בשנים האחרונות, שוטר עוצר אותו ברחוב, סתם, ליד הבית שלו, מתחת לבית, ומבקש ממנו לראות תעודה, שואל אותו, מה אתה עושה פה, מאיפה אתה, פעם אחת גם עשו עליו חיפוש, הוא כבר 3 פעמים עבר פרופיילינג משטרתי, עבר הפעלת סמכות של שוטר כלפיו, והוא שואל את עצמו למה. אנחנו לקחנו את התיק הזה והגשנו תביעה נזיקית, ואמרנו, יש כאן תופעה, אחת הפרקטיקות שזיהינו כפרקטיקה שבה נכנס הרבה מאוד עניין של פרופיילינג, זה בקשה של תעודת זהות. תעודת זהות יש? תראה לי בבקשה. כאשר שוטר עוצר אותך, הוא ניגש אליך, דבר ראשון שאומר לך זה, מי אתה? תציג לי תעודת זהות. זה לא וולונטרי. החוק להחזקת תעודת זהות והצגתה חוקק ב-1982. הוא מאפשר לשוטר לדרוש מאדם להזדהות בפניו באמצעות תעודת זהות. הסמכות לדרוש הזדהות בפני שוטר אינה דורשת חשד לביצוע עבירה מצד האזרח הנבדק, אולם היא תופעל בקיומה שעילה סבירה בהתאם לנוהל זה. כרגע הנוהל מחייב עילה סבירה. עכשיו, מה זה עילה סבירה? אין לי מושג, זה יכול להיות הכל. חייבים להציג תעודת זהות כי זה חוק. רק מה? שבאמצעות החוק הזה הם מתאמרים, הם מקיימים הלכה למעשה את הפרקטיקה של הגזענות, של הפרופיילינג, כן? כי לא מבקשים מכולם, תציג לי תעודת זהות סתם ככה בצורה רנדומלית. לא, זה קורה רק כאשר מדובר בשחורים וערבים בעיקר. זה ימשיך לחיפוש בדרך כלל, חיפוש גופני, כן? שחיפוש גופני מחייב חשד. הבעיה ששוב, שוטרים לא נדרשים למלא דוח, אפילו על חיפוש. שוטר עושה עליך חיפוש גופני, הוא לא צריך למלא דוח. כלום. ולכן אנחנו עתרנו לבגץ ודרשנו שיקבע שלא, למשטרה אין סמכות לעכב אנשים במרחב הציבורי ולבקש מהם תעודה מזהה ללא חשד סביר. כי כשהם לא מוגבלים בכלום, זה ברור שמה שנכנס לשם זה הטיות, סטריאוטיפים. מה ההבדל בין בן אדם לבן שיושב מולך לבין בן אדם באור כהה שיושב פה והמשטרה באה, הוא ניגש אליך באופן אוטומטי, שוטר בא, לא ניגש אליך שלום, לא, פה זה תמונה אחרת. קודם כל, הוא מתקרב אליך ממש 2 מטר. אז הוא ישר מאיים. עבר לידי שוטר, הסתכל עליי והלך כמה מטרים וחזר. בא אליי, אמר לי, מאיפה אתה? למה אתה פה? מה אתה עושה פה בדיוק? למה אתה לא שם את המסכה? נתתי לו את התעודת זהות שלי. כולם, כמעט כולם, בלי מסכה. ולמרבה הצער גם הרבה אנשים באוכלוסייה מתייחסים לזה בצורה כזאת של מה העניין? אתה מציג תעודת זהות, ממשיך את דרכך, אבל זה ממש לא ככה. זה בעצם עניין של פגיעה בזכויות הפרטיות שלנו. וזה תזכורת למעשה. תעודת זהות זה לא העניין של להוציא את התעודת זהות ולהציג אותה, זה לא הסיפור הגדול.
אלא למה בכלל יהודי שחור זה חשד לכשעצמו. הטענה של המשטרה הייתה, ולדעתי זו טענה מקוממת, שלמשטרה יש סמכות פיקוח. סמכות פיקוח על מה שקורה במרחב הציבורי. אז אנחנו מנסים גם לשנות את הגישה הזאת של המשטרה, שרואה בעצמה כאיזשהו שריף שיכול כאילו מתי שבא לו להיכנס לי לפרטיות. המשטרה מסבירה שפרקטיקת הפרופיינינג יעילה ומביאה לתוצאות בשטח, ושטבעי לחשוד באנשים מאוכלוסיות מסוימות. אך מהן ההשלכות? מטבע הדברים, כאשר שוטר פוגש חשוד, מטבע הדברים, המוח שלו חושד בו יותר מאשר הוא היה חושד בו אילו היה מישהו אחר. זה טבעי. גופים מסוימים שבעצם אומרים שאין פה פרופיילינג, שאין פה גזענות, אלא יש פה בעצם אוכלוסייה שהיא יותר עבריינית, יותר קרימינלית, היא שגויה מיסודה. אתה יכול ללכת ולהסביר את זה, או שיש נגדם יותר שיטור יתר, או שזו אוכלוסייה שבאה מרקע סוציו-אקונומי הרבה יותר נמוך, ולכן בסביבה כזאת תתכנו יותר עבירות. כלומר, באתיופיה לא היה שייך בכלל כל העולם הזה של עולם הפשע. לא היה דבר כזה. במשך שנים אמרו לנו שאנחנו קהילה נחמדה, צנועה, שקטה, אצלנו אין משפחות פשע, אין לנו פה סוחרי סמים וכל דברים כאלה. יש בקטנה. יעילות לא יכולה להצדיק פגיעה קיצונית כל כך בזכויות אדם. יש גבול למה שאנחנו יכולים להסכים שיקרה, כשעל כל בן אדם שבסוף תגלה, עברת 200 שלא עשו שום דבר, ואתה הרסת להם את החיים. אוקיי, צריך להבין, פרופיילינג הורס חיים. אוקיי, אנשים חושבים, טוב, ביג דיל, עברת חיפוש. לא. מספיק שהם ישבו כאן, כדי ששוטרים יבואו, יתאמרו בהם, ובקלות זה יכול להגיע לשיח של אותם חבר'ה שיגידו לו, מי אתה בכלל? מי אתה? לא שם עליך. או משהו בסיכון על זה, כדי שזה יהפוך להיות להעלבת עובד ציבור, ויסתיים גם בתקיפת שוטר, יגיע למשטרה. זה למעשה, המרחבים האלה מייצרים את הכמות הכי גדולה של אותם חושים וקרימינלים שממלאים את בתי הסוהר. גם דג'ן מספר לנו על מצב דומה בקרב קהילת מבקשי המקלט. תוך כדי שאתה מדבר איתם, ישר עוצרים אותך ולוקחים אותך. כי אתה תקפת אותם כביכול, או קיללת אותם, או עלבת עובד ציבור זה נקרא. דברים שאנחנו לא יודעים בכלל לעשות את הדברים האלה, הם נותנים לך את הדברים. כאילו אתה אשם. זה מיד מכעיס, ואנחנו עוברים על זה, אני אומר לך, יומיומי. אתה יכול להתחצף לשוטר בלי שזה יהפוך להיות העלבת שוטר, או תקיפת שוטר, או מה שזה לא יהיה. ואנחנו רואים את זה שוב ושוב. עד כמה שוטרים עוברים מ... שיחה עם בן אדם, אוקיי, שיכול להיות שעולה טונים, למעצר אלים. זה תוך שניות ועל כלום. לפני שבוע גם ראינו ברחוב צ'ינולוב, מה שהם עשו לו, ישב ליד הבית שלו, אדם, יחסית, אני מכיר אותו אישית, ישב עם חברים שלו, בית שלו וחנות שעובד עליה, הם צמודים אחד לשני. הוא ישב שם, לקח איזה בירה אחת, שלוש מכוניות של יסמניקים והמשטרה, הם נזכו אותם מכות, רואים אפילו בסרטונים, רק ברשתות חברתיות. אבל מה אתם עושים? והם נזכו אותם, נזכו אותם מכות, ולמחרת שחררו אותם. למה? ככה, בא להם, מה לעשות? מה שיצא לתקשורת זה, אני אומר לך, מי מאז יצא אחד. כשהמשטרה עושה שימוש בפרופיילינג, לעתים המרחק במדיקה שגרתית של תעודת זהות, למהלך של שליפת אקדח וירי, הוא קצר יותר משאפשר לדמיין. זהו אייד חלק, בן 32 עם צרכים מיוחדים, שנורה היום למוות בעיר העתיקה בירושלים. תראה, הקשר בין, לצורך העניין, הפרופיילינג שיש סביב הנושא של הקהילה האתיופית, קהילה שחורה פה, לבין הסיפור של אייד חלק בירושלים, זה יושב על אותו תשתית, על אותו תשתית תפיסתית. הפחד לפספס מחבל, הפחד לפספס חשוד, כל חשוד ערבי הפך להיות מחבל, סכנה לציבור. אסור לי בתור ערבי להיות חשוד. ערבי פלוס חשוד שווה סכנה לציבור. סכנה לציבור, אני שוטר עם אקדח, מרים עליך את האקדח. כלפיי לשוטר יהיה הרבה יותר טווח זמן לדבר איתי, לבדוק איתי, לנסות להשתמש אולי באמצעים פחות חמורים. בוקר טוב, אדוני, מה שלומך? תעודת זהות יש? תראה לי בבקשה. זאת אומרת, זה בדיוק הבעיה, שיש לנו כאן באוכלוסייה 20% מהאוכלוסייה שלנו שנתפסים בעיני המשטרה כטרוריסטים. הרי למה אותם שוטרים אגב, כן, ידם הייתה קלה מאוד על ההדק? זה לא כי עכשיו מדובר פה באיזה טרוריסט. רק דמיינו, קישרו בין זה שהוא בן ערבי
לבין האיום שהוא מהווה, אז יש פה סכנה מיידית. את הסכנה צריך לנטרל אותה כמה שיותר מהר. אותו דבר עם סלע מונטקה. אותו דבר בעצם לסיפור של יהודה ביארגה. למה זה אמור להיגמר ככה? פרופיילינג הורס חיים, הוא הופך בן אדם לאדם שנמצא כל הזמן בתחושה שהמרחב שלו סוגר עליו, שאין להם חופש. הפרופיילינג זה דבר שצריך להוקיע אותו, ואסור לנרמל אותו. אסור להפוך את זה לאיזושהי נורמה, לאיזושהי דבר של כאילו חיים איזה. אז יש גזענות, עושים לכם פרופיילינג, זה ידעת, תחי עם זה, יאללה, נחמד. לא! אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא שחור, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא לבן, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהיא אישה, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא להט"בי. אף אחד לא רוצה את זה. אנחנו רוצים לחיות בחברה שוויונית, שלא מסתכלת על הצבע שלנו, שלא מסתכלת על הלאום שלנו, שלא מסתכלת על הנטיות המיניות שלנו, שיסתכלו עלינו כאנשים שווים, כולנו שווים. ואין שום סיבה שבחלק יתאמרו ובחלק לא יתאמרו.